יש לי פה ג'וי רייד. יצחק שאל למה לא להוריד שמן רק מהמסנן שמן שפה. בוא נראה לו למה. אני מוריד מפה את השמן, נפרוט את הרשת, רואה שאין גרדים. עכשיו ניתן לשמן לרדת ואחרי זה נפתח את הבורג השני. אחרי שהמתנו שהשמן מפה ירד, זהו, הסתיים לרדת, זה שם טפטופים. אני אפתח מצד שני ונראה אם ירד שמן או לא. אוקיי, בואו תראו. האם יצא שמן אחרי שפתחתי שם, שם עדיין פתוח. הופה, שימו לב. הסיבה שיורד מפה שמן, כי הנקודה פה בבורג ריקון יותר נמוכה מההברגה של המסנן רשת. בגלל זה שמרוקנים שמן צריך לרוקן מפה, בבורג ריקון מהצד. מקווה שעניתי לך ושהבנת, שיהיה אחלה יום.